אז אנחנו שוב עם אורלי. אורלי, את איתנו? אני איתכם, כן. יופי, נהדר. בואי נדבר על איך העיסוק שלך משתלב. העיסוק שלי, כמו שאמרתי, זה ערכות של קלפים, בנושאים של ערכים ומודעות ותקשורת אוהבת. יש שם קלפים לילדים למשל, שהם דרך הפעלה ומשחק מעלים לדיון כל מיני נושאים של אדיבות ונדיבות, אמת, עזרה לזולת, הקשבה, כבוד, כל מיני נושאים כאלו, שאני מאמינה שכמה שיותר הורים וילדים ומורים וגננות ידברו על הנושאים האלה ויציפו אותם, משהו ישתנה בתוכם, משהו יקרה, גם אצלם וגם אצל הילדים. אז העניין של הדוגמה האישית, וברגע שיושבים עם ילד ומקריאים לו קלף שמדבר על כבוד, אז משהו מגיע גם להורה, והוא מהווה אחרי זה דוגמה אישית, ומשהו צריך לקרות שם, משהו יכול לקרות שם. אז ככה זה משתלב. יש לי כמה ערכות של קלפים לילדים ולמבוגרים, וכולם בנושאים האלה של... בקיצור, אנחנו מתחילים בחינוך, נכון? כל סוגי הקלפים, זה מה שהם עושים. הם באמת נורא מקרבים, שוברים את הקרח נורא מהר. אז זה דרך מאוד מאוד טובה להגיע לילד, להגיע לעצמך, להגיע לקבוצה של אנשים. לעורר דמיון. דמיון, כן. כן. ובקלפים של הילדים נקראים שירת המלאכים. יש שם דמות של מלאך, שאחת ההפעלות באמת אומרת לילד, אחרי שדיברנו על נדיבות למשל, בוא תצייר אותו. איך נראה לך מלאך הנדיבות? או אחרי שדיברנו על נדיבות, לך מחר לגן, לך לבית הספר, ותדמיין שאתה מלאך הנדיבות. כל היום תתנהג כמו מלאך הנדיבות, או מלאך האמת, או מלאך הכבוד לאחר. תתרגל את זה. וילדים מתחברים לדמות וזה מקסים.